תקשיבו משהו עצמתי שיעזור לכם במחירות. פשוט תקנו מעצמכם. מה זה אומר שתקנו מעצמכם? זאת אומרת שכל כך תאהבו את המוצר שאתם מוכרים, שתסכימו לקנות אותו ולשלם עליו הכי יקר שבעולם, שוב ושוב ושוב ושוב. הרי אם אתם מוכנים לשלם כסף על המוצר שלכם, זה אומר שהמוצר שלכם פצצה, בטוח, פצצה. אז מה אתם צריכים לעשות? להתאהב במוצר שלכם. לרצות להיות הלקוחות הכי טובים של עצמכם. תהיו מוכנים לקנות מעצמכם כל יום. תבינו את הערך, ואת זה פשוט תעבירו בשיחות. יותר מזה, כשאתם מדברים עם לקוח ותקנו בו, תקידו לו. אם אתה רוכש את זה, אני מקנה בך. פשוט תקנו בהם שהם הולכים להיות הלקוחות שלכם. כשתחשבו על זה, אתם פשוט תעבירו את הרגשות האלה, את האהבה הזו, את הכיף הזה, לאנשים שאתם מדברים איתם. תקשיבו כמובן לצורך שלהם, תראו שאתם באמת יכולים לעזור להם, ואז כמובן תמכרו להם. והטיפ שלי, תהיו הכי יקרים. כי אם אתם פותרים את הבעיה הכי גדולה, שאנשים מוכנים לשלם לכם בשביל זה, תהיו הכי יקרים. כי בינינו, אף אחד לא משלם על משהו שהוא לא צריך. כשאנשים חושבים שהם יסתדרו לבד, הם אלה לא קונים. ואם הם קונים, אז שיהיה להם שווה. ואם הם משלמים, אז שבאמת יהיה להם שווה. ואתם פשוט תשקיעו במוצר ובערך שאתם נותנים, ממילא ללקוח יהיה שווה והוא יקבל פי אלף ממה שהוא שילם. אז מה אתם אומרים? מתחילים להתאהב בעצמכם, במוצר שלכם, ולהיות הלקוחות הכי טובים של עצמכם? תחשבו על זה. שתפו אותי איך הולך.